אז מה עם ארבע הדברים? שאם היית מבינה משהו במדעי המוח, היית מפסיקה לעשות. דבר הראשון הוא איך את מדברת לעצמך. כי איך שאתה מדבר לעצמך, זה מה שאתה נהיה. אם את דברת לעצמך לא יפה, אם את מעליבה לעצמך, אם את בזה לעצמך, אם את כועסת לעצמך, אם את לא סולחת לעצמך, זה מה שאת נהיית. זה התעלות במוח שאת פותחת. זה מה שאת נהיית. מה שאת אומרת לעצמך, זה מה שאת נהיית. את זערי במה שאת אומרת לעצמך. ואל תגידי לעצמך דברים לא יפים. דברי לעצמך יפה. תהי הורה שאף פעם לא היה לך. תהי אוהבת לעצמך. דברי לעצמך בצורה נעימה. אוהבת מכבד כמו לילד קטן. כמו לילד שלך, כאילו זה ילדה שלך. דברי יפה, תעודדי, תהי חיובית, תסלחי. מילים יפות, חיזוקים חיוביים. נהגי לעצמך יפה, דברי לעצמך יפה, כי מה שמדברת זה מה שאת נהיית. אז חשוב להבין את זה, אל דברי בצורה, כי אתה הפכי לדבר הזה. אז זה דבר ראשון. דבר שני, אם את מבינה משהו במדעי המוח, אז דבר השני, מאוד חשוב להבין שמה שאת מאפשרת שיתייחסו אליך, זה מה שקורה לך. כי את יכולה להגיד לעצמך, תראו, אני יש לי ביטחון עצמי מאוד גבוה. אז כן, אז אני מחזיקה מישהו, כי אני נורא חוצה אותו. אבל הוא מתייחס אליי לא יפה, אז מה קרה? אבל אני, יש לי ביטחון. לא, זה לא נכון. אם אתה מאפשר למישהו להתייחס לך לאורך זמן לא יפה, לאט לאט אתה מרגיש שאתה חסר ערך. נשים ששנים היו במערכות יחסים שהתייחסו אליהם לא יפה, לא נמשכו אליהם, לא חשקו בהם, לא רצו אותם, זלזלו בהם, דיברו אליהם לא יפה, שלא נדבר על אלימות, הרגישו חסר ערך, יצאו עם חוסר ערך, הגיעו למערכת יחסים עם יחס עצמי גבוה, ויצאו עם חוסר ערך. לכן, אם את מרשה למישהו להיות איתך בקשר, להתייחס אליך לא יפה, אתה עושה לעצמך נזק מתמשך, והנזק הוא מתחיל מיד. את מתחילה להתרגל למצב שאת לא שווה, שאין לך ערך, זה מה שקורה לך. אני יכולה להאמין שאין לך ערך. מרוב שהוא מתנהג אליך ככה, זאת האמונה שנוצרת לך, אני חסרת ערך, אני לא שווה כלום, לכן תיזהרי, לכן גם אם את מאוד רוצה מישהו, הוא מתנהג אליך לא יפה, והוא מתנהג אליך כאילו אין לך ערך, תוציא אותו מהחיים שלך. זה שתיים. שלוש, לא לחפש אף פעם אישור אצל מישהו אחר. אישור את צריכה לתת לעצמך. גם במשפחה קרובים, אולי במיוחד אלה שאף פעם נותנו לך אישור, ואף פעם לא האמינו בך, ואף פעם לא קיבלו אותך. אף פעם, את תקבלי, תחפשי אישור אצל מישהו אחר שאת בסדר. את צריכה לתת לעצמך את האישורים. את צריכה להגיד לעצמך שאת בסדר. את צריכה לתת לעצמך את האישורים שהסמלה הזאת יפה, שהבחירה שלך נכונה, שאתה הולך ללמוד באוניברסיטה נכונה, שאת בוחרת לגור במקום הנכון. רק את, אז רק בינך לבין עצמך, את תתני לאף אחד אחר. לתת לך אישורים לדברים שאת צריכה לעשות ולמי את. בשום פנים ואופן לא לתת לאף אחד את המקום הזה. ודבר אחרון חביב, איך שאת נראית, זה לא הערך העצמי שלך. עכשיו תראו, אבל היופי ושקר החן, כאילו בסופו של דבר אנחנו גם מאבדים את היופי, אבל מה זה היופי? זה איזה תפיסת עולם, איך אמור להיראות. אז איך שאתה נראה, זה לא מי שאתה. זה לא מי שאתה, ואת תשימו את כל, זה לא אומר לא להתדבש יפה ולא לראות טוב, אבל לא לשים את הערך העצמי שם. לא קרה שום דבר. הערך העצמי הוא לא באיך אתה נראה. הערך העצמי הוא במקום אחר לגמרי. הערך העצמי הוא מותר לי להיות מי שאני. זה הערך העצמי. מותר לי להיות מי שאני. זה הכל. ואני לא יגדיר את עצמי לפי איך אני נראית, אז לא נראה טוב היום, אז זהו. אז אני לא שווה כלום. לא, לא. איך שאני נראית, לא מגדיר אותי.